שלום, קוראים לי מאיה רינגל, ואני הדוברת בהתנדבות של אגודת חובי החתולים בישראל. אנחנו קיימים משנת 66, ואנחנו פועלים בחיפה והצפון, בעזרת מתנדבים, ומתקיימים על תרומות ומקיימים בתרומות. שני המוטואים הכי חזקים שלנו זה לעקר ולסרס כל אוכלוסיית חתולים, חסרי בית, רחוב, כדי להשתלט על ההתרבות חסרת העתיד והאומללה של חתולים נטושים. הפן השני שלנו זה לעזור לחתולים נטושים, לחתולי רחוב, לחתולים אחרי התעללות, אחרי תאונת דרכים. הם מובאים אל המקלט שלנו. זה מקום המעבר לאותם חתולים שנקלטים פה, מקבלים טיפול רפואי, כמובן מעקרים אותם ומסרסים אותם, ומשקמים אותם באופן כללי, ומחפשים עבורם בית חם. ויש לנו כיום, השנה הזאת, יש לנו בעיה רצינית של אימוצים. מאוד גדלנו, מאוד התפרסמנו, הרבה מאוד יודעים עלינו, הרבה מאוד מפנים אלינו, גם משום שמודעות הציבור מאוד מאוד התפתחה לגבי רווחת החיה. ואנחנו קולטים מאות של גורים וחתולים נטושים, וכמעט ואין מאמצים. אנחנו נמצאים כרגע בחדר הגורים של מקלט אגודת חובי החתולים בישראל חיפה. אנחנו מוצפים בגורים מקסימים, תכף תראו אותם, מבחר עצום של חיות מתוקות מיין שרק מחכות לבית חם. הגורים האלה גדלים מהר מאוד, ואם לא מאמצים אותם, הם הופכים לחתולים בוגרים שנשארים במקלט, וחבל, כי לחיה לא מתאים להישאר במכלאה, וכוונת המקלט גם להיות מקלט מעבר, מקלט זמני. וביכולת שלכם לבוא ולגאול אותם מהמקום הזה. אנחנו רואים כאן חתול ג'ינג'י מקסים, וחתול לבן, וחתול שחור. הם מאוד ידידותיים, הם מאוד מטופחים, הם מאוד משוועים לליטוף, רק לבוא וללטף ולשחק, והם מאוד מבסוטים. אני מזמינה אתכם לגן האם ביום שישי הזה, בין 12 עד 4, זה כבר שעות נעימות. בואו, תראו את החיות, תראו את העיניים שלהם שמתחננות, לבוא ולאמץ אותן, ותהנו גם מדברים אחרים נחמדים שיהיו באותו אירוע, והעיקר שהמודעות כלפי החיה הסובלת ושהזקוקה לבית תעלה ותתפתח.